בוקר טוב, ה-31/12/2018, היום האחרון של השנה, והוא כבר תלוי עליי כי הוא לא רגוע בעליל והוא לא נתן לי לישון יותר מדי הלילה, אז תליתי אותו פה. מה קרה? מה קרה? אתה אכלת 15 פעם כבר בבוקר. קוסטה פה הכין לנו ארוחת בוקר, איזה בעל מפנק, אין עליו, אין. גם לעצמו הכין פה. בתיאבון. תודה רבה. וכן, לא הורדתי איפור מאתמול, don't judge me. מי אוהבת להביא הקטן? אני אוהב אותו. מי אוהבת להביא הקטן? אני. אני אוהב אותו. איזה קטן אתה? אני לא יכולה איתו. אתה כזה חמוד? יודעת למה הוא נרגע? כי אוכל את החולצה, אין את זה. תוכל. יופי אישי. עדיף שאוכל את החולצה מאשר... אין, הוא פשוט קופי פייסט אתה. מה פתאום, הוא אפשר להם קצת. קוסטה? לוי. קוסטה? לוי. השעה 6:30. בערב, אני לא יודעת לאן הלך היום הזה, אבל אני רק יודעת שהתקלחתי, יצאתי מהמקלחת והייתי כזאת גמורה ופשוט נשקפתי פה על הספה וניצלתי את זה שלוי ישן ופשוט נרדמתי והתעוררתי לא מזמן, כאילו לא שנתי הרבה זמן. בכל אופן, אנחנו היום בשעה 10 בלילה נוסעים להורים שלי, כי אנחנו צריכים להיות שם, כי אנחנו חוגגים ביחד את הנובגוד. אני לא יודעת אם אני אשרוד עד השעה הזאת. אבל וואי, אני כבר מה זה לא בגיל של להיות ערה בשעות האלה ולחוג בשעות האלה, אני רק רוצה לישון כל היום. נהיה כזה לא רגוע, אני אניק אותו עכשיו ואני אשתדר להישאר ערנית עד שנצטרך לצאת מהבית. תראו איך הוא מחזיק את הראש, אני בהלם מהילד הזה. הוא בן פחות משבועיים, הוא פשוט מחזיק את הראש. הוא כבר איזה דקה וחצי מחזיק את הראש. היי, מה זה הדבר הזה? גיבור. ילד. אתה לא אמור להתעייף? תראו, הוא מחזיק את הראש, כאילו, אפילו לא מתנדנד, כאילו, מחזיק אותו. יאללה. מה זה הדבר הזה? אתה עוד קטן. מה זה הדבר הזה? תסבירו לי מה זה. מה זה הדבר הזה? היוש, מה קורה? אנחנו בראשון 2019. לא צילמתי לכם מה עשינו אתמול, כי לא עשינו שום דבר מיוחד. פשוט קפצנו בערב להורים שלי, נעמי ישנה אצלם, נסענו לשם עם לוי. ניסינו לשרוד עד 12 בקושי, עשינו לחיים, והלכנו הביתה, אכלתי סושי, אז אם יש לי עכשיו איזה סויה או משהו מסביב לפה, תסלחו לי. פשוט כאילו, זה לא היה משהו מרגש, אני אשכרה הלכתי ככה. ככה הייתי אצל ההורים שלי. עשינו שולחן, אכלנו בקטנה, עשינו לחיים והגענו הביתה, ואז לוי לא ישן כל כך טוב בלילה, אז גם אני לא ישנתי כל כך טוב בלילה, וכשהתעוררתי אז דפקתי שנץ, וכל היום היה מין יום עצל כזה, כאילו לא עשיתי יותר מדי. וזהו, עכשיו השעת האמת כבר, מה השעה? 4:15. אז נעמי וקוסטה תכף אמורים להגיע. מאחוריי יש ג'יין דה וירג'ן, התחילה עונה חדשה, כאילו נכנסתי לנטפליקס ופתאום זה כתב לי New Episodes, אז התחילה עונה רביעית, אני ממש אוהבת את הסדרה הזאת, זה סוג של טלנובלה אמריקאית כזאת, ממש נחמד. זהו, אז ממש כאילו לא היה שום דבר כאילו יותר מדי מרגש שעשיתי היום, וקוסטה ממש עוד כמה דקות אמור להגיע, קנינו לבוסטר כזה לאוטו של קוסטה, בהתחלה אמרנו שנקנה איזה משהו כזה זול, לא, כאילו לא רצינו להשקיע, כי זה לא שאנחנו לוקחים את
הכיסא הזה מחוץ לעיר, כאילו זה להגיע לגן ולחזור הביתה, כאילו, בקטע כזה, וגם לא כל יום, כי לא תמיד קוסטה לוקח אותה. בסופו של דבר, לקחנו שוב פעם, של צ'יקו, כאילו יש לנו את הכיסא בטיחות של צ'יקו לנעמי, אז אמרנו, טוב, אנחנו כבר מכירים את זה, וזה עדיין עלה לנו כאילו מעל 1,000 שקל, אבל אמרנו, יאללה, כאילו אם כבר אז כבר, וכאילו רציתי לקנות משהו בכמה מאות שקלים, אבל בסופו של דבר כבר אמרנו, יאללה, בטיחות קודמת לכל, ולמרות שזה אוטו שני ולא תיסע בזה כל יום, אבל בשביל השקט הנפשי שלנו, השנה החדשה התחילה די בלייזיות כזאת, ובסחילה ובעייפות מצטברת של חוסר שינה. פאוקה מלווי. נו. נוח לך לאכול ככה עם מקלות? אני מתה שהיא מצליחה. אתה קלטת את זה עכשיו? בדיקה, יש לך איזה? היה לך רומן עם מישהו סיני, נכון? נעמי צ'אן. נעמי סאן. לבעל עשר ספק הבאנו זה מזלג. היא פשוט לא רוצה להשתמש בו. מתאבון. כל הכבוד, איך היא אוכלת. ילדה גדולה. מה, לאן? מה את רוצה? מה? לאן? זהו, אין לי מקום, זהו. נו, מה את מנסה לעשות, נעמי? לשבת. לשבת? נו, ישבתי, מה עכשיו? נו! מה? את רוצה שאם את עושים נעלי ספורט? אבל אמא לא הולכת החוצה. אמא לא הולכת החוצה, אמא נשארת פה. אפשר עוגיה, את שואלת? כן. איזה עוגיה את רוצה? את רוצה תמר אולי במקום עוגיה? כן. את רוצה תמר? תמר עוגיה. תמר, אני אביא לך תמר, אין בעיה. תמר עוגיה, תקבלי. תקראי את זה באמצע? יופי. בוקר טוב, מה קורה? אני משקרת, זה לא בוקר. למעשה זה צהריים מוקדמים. אני עכשיו חזרתי הביתה, אני ואחותי היינו בכמה סידורים, וצילמנו לכם כזה סרטון שאנחנו באוטו, והיא שואלת אותי כל מיני דברים שמעניינים אותה, על הריון, על לידה, דברים כאלה חודרניים. אז אני לא יודעת אם זה עלה, אבל במידה וכן, אני אשים לכם את זה איפשהו פה, ובמידה ולא, אז תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון, וככה אתם לא תפספסו כשהסרטון הזה עולה. בכל אופן, בדיוק עכשיו חזרנו הביתה, כאילו היא חזרה לבית שלה, הקפצתי אותה, ואני חזרתי לבית שלי. ולמעשה היום, זה היום הראשון, שבו אני אוספת את נעמי לבד עם לוי, ואני נשארת איתם ביחד בפעם הראשונה עד היום, מאז שלוי נולד. אני אף פעם לא עשיתי את זה עדיין עם נעמי. כשהייתה חוזרת מהגן הייתי אוספת אותה, ואז היינו ביחד עד שקוסטה חוזר, אבל אף פעם זה לא קרה שיש לי שני ילדים ואחת טרוריסטית והשני צריך לינוק, והיא מתחילה להיות טרוריסטית בדיוק כשהוא יונק. אז אני מקווה שאני I will not lose it היום. זה קצת מלחיץ, אני חייבת להיות כנה איתכם, זה קצת מלחיץ. אני ממש מקווה שזה יהיה בסדר ותהיה לי מספיק סבלנות, כי גם התעוררתי היום ממש מוקדם ולא ישנתי טוב בלילה, אז אני סוג של מתפקדת על עדים. אז אני מקווה שהכל יהיה בסדר ואני אסוף אותה עם לוי והכל יהיה בסדר. גם יש היום יום שהוא שמשי ויפה ואין גשם, אז תודה רבה. אז כן, בקיצור, תאכלו לי בהצלחה. היום הראשון שבו אני נשארת עם שני ילדים לבד בבית. איכשהו התמזל מזלי, אני אפילו לא רוצה לפתוח פלס אותן, כי בטח שלא לצעוק, כי בטח תכף זה ישתנה עוד 5 דקות בערך, אבל לוי ישן כבר איזה שעה רצוף, ונעמי פה, וקוסט אמור לחזור עוד איזה, נראה לי 15-20 דקות, משהו כזה. אז אנחנו בסדר. מה זה? מה מצאת? לא לקחת... מה זה? אז הנה. יכול.
יכול. את היית ילדה טובה היום? יכול. מה לאכול? מה, את כבר אכלת? מה אכלת? מה אם מביאה לך לארוחת ערב לאכול? יצו. יצו, נכון, ביצה. ועגוון. ויו. שישי. ויום שישי. ויוגורט. אוי, תיזהרי, תיזהרי, נעמי. מה? מה את עושה? אוי, איפה נעמי? בקיצור, כל עוד לוי ישן זה די פשוט להשתלט על העניינים, אבל ברגע שלוי, תיזהרי, ברגע שלוי קם והוא דורש ציצי, אז זה קצת בעייתי, כי אם במקביל היא מתחילה לעשות כל מיני השתובבויות, אז זה קצת פרובלמטי, אבל כרגע אנחנו בסדר. וואי, אני נראית מה זה, כאילו, אחד הלוקים היותר מרשימים שלי, שאי פעם ראיתם אותי בהם. מה את מנסה לעשות, נמי? את אפילו לא רואה לאן את הולכת. איזה מצחיקה. תראו מי בא הביתה. שלום, מיקה, אני כל הזמן באותה חולצה, זה לא הגיוני. אני מוריד חולצה רק בשביל להיות באותה חולצה. אבל יהיה לך קר עכשיו. למה? אתה לא היית באותה חולצה. אני כל הזמן באותה חולצה. אני סגולה, שתהיה, אני בא עוד הפעם. תראו מי בא. הנה אבא. שלום, מה שלומכם חמודים? היי. אז האדון התעורר, בפוזיציה קבועה. גם נעמי מסתכלת עליו. נעמי כי פה, תכף נכנסת להתקע. זהירות על הראש. סוס? ממש, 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 תרדי ממני. בואי, סוס קטן שלי. סוס, היא אומרת לי. סוס. אתם הולכים להתקלח. לא, שנייה, מה קרה? אני רוצה סוס. אני רוצה סוס. איזה סוס תגידי לי, השתגעת? אבל לוי פה, זה מסוכן. לא, לא, נעמי, לוי פה. לא, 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 לא. בואי, בואי. בואי תעשי סוס על אבא. בואי. לא, אני רוצה סוס אמא. אני רוצה סוס אמא. אמא סוס? אמא כבר פרה. אמא לא יכולה להיות גם סוס וגם פרה בו זמנית. אמא מאכילה את... לא, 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 נעמי. יופי. גם אני רוצה פרה. גם את רוצה להיות פרה? אז בואי נתחפש לפורים לפרה. את רוצה להתחפש לפורים לפרה, נעמי? נעמי, לא להתחפש על אמא. לאיזה חיה את הכי אוהבת? אמא פתחה רפת, בגלל זה. נעמי, איזה חיה את הכי אוהבת? פרה. את אוהבת ג'ירפה? את אוהבת אריה? אריה. מה את הכי אוהבת? איזה חיה? אריה. אריה? איך אריה עושה? נעמי, איך עושה פרה? תעשי חזק, חזק. נכון, ואיך עושה חתול? וכלב? לא לטפס על אמא, לא לטפס על אמא. יאללה, נעמי, כי בואי, נשאר את הטוסיק, ואז נמלח קרם. ואז נצחצח שיניים. תגידי לילה טוב. בואי לקפוץ איתי, בואי. נעמי, בואי לאבא, בואי. אלוהים. כאילו מביאה לי את היד, אבל לא. מה? בואי. לא, בואי, בואי עם אבא להתקלח. נשטוף את הטוסיק, בואי. יאללה. בואי, נעמי. בואי. בואי, הרוק נוזל. בואי, בואי. בואי, תביא יד. תביא לי יד. יאללה. יאללה, תלכו כבר. בואי, קר בסך. לשטוף את הטו. סי. תנו לשטוף את הטו. סי. טו, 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 סי. איך היה? הייתי צריכה את זה. עכשיו, נשאר. כזאת אהבה. לילה טוב.